יואו, איזה מתוק. וואו, תינוק זה הדבר הכי מדהים בעולם. ברור, בעיקר כשאין לך אחד כזה. למה? הוא לא נותן לך לישון? הוא לא מפסיק לצרוח, אין לך מושג, הוא בקריזה שאני לא מניקה אותו. שמעתי שאין על חלב אם. כן, במיוחד אם את פרה. פשוט אני, יש לי רגישות בפתמות, אז כל פעם שהוא יונק אני מקבלת ריגוש אירוטי. לא, מתח מיני בין אמא לבין זה לא בריא עד גיל ארבע. בינתיים אני מחפשת מקום לתקוע אותו. חבצלת! זאת שערורים! זאת שערורייה שאימא של ברק לא מוכנה לקחת אותו אליה. היא עוד בטראומה מאז שברק היה תינוק. בינינו, אימא זה סבתא מחורבנת. כל הזמן יורדת עליי שהתינוק שמן מדי. הוא בוכה, אולי הוא רעב. מה רעב? לפני שעתיים הוא אכל. שמן!